אז שלום לכולם, אנחנו ממשיכים בשיעור השישי בשיר השירים, ואנחנו באמצע פרק ה', ואחרי שעסקנו בסיפור הלא פשוט של אני ישנה וליבי ער וכל דודי דופק והרעיה מתקשה לקום, אז אנחנו אומרים בפסוק האחרון שלמדנו בפעם הקודמת, השבעתי אתכם, פרק ה' פסוק ח', השבעתי אתכם בנות ירושלים, אם תמצאו את דודי מה תגידו לו שחולת אהבה אני. למרות שהדוד מסתיר את פניו, למרות שהדוד מתרחק ולא קל לנו עם זה, ואפילו קשה, אבל תדעו לכם, בנות ירושלים, כל אומות העולם, תגידו לו, שחולת אהבה אני. תראו לו שאני חולת אהבה. ואמרנו שלפעמים דווקא הגויים שמים לב יותר שאנחנו חולי אהבה יותר מאשר שאנחנו שמים לב לעצמנו. אבל זה, כל זה עסקנו בשיעור הקודם, והיום אנחנו ממשיכים מפסוק ט'. שואלים אומות העולם, מה דודך מדוד היפה בנשים, מה דודך מדוד שככה השבעתנו? מה העניין הזה שאת הראיה כל כך מוצאת בדוד הזה? ואז התחיל פה עכשיו סדרה של פסוקים, עד סוף הפרק, שבו כנסת ישראל מתארת מי זה הדוד בשבילה. לפעמים צריך שמשהו יתרחק, שמשהו יהיה חסר, שמשהו לא יהיה מובן מאליו, כדי שהאדם ישים לב למשמעות של הדבר. כל הדברים מובן מאליו, בסדר, יש, אז מה, לא שמים לב. כמה דברים אנחנו פתאום שמים לב עכשיו בתקופת הקורונה, כל מיני דברים פשוטים שלקחנו כמובנים מאליהם, וכשהם מתרחקים, כשהם נהיים בלתי אפשריים, בלתי מושגים, אז אנחנו שמים לב אליהם. פתאום כשהדוד מתרחק, ושואלים את הראיה, מה הלחץ? אז הדוד עננו, אז מה הדוד איך מדוד? מה ביג דיל? פה פתאום פרץ שלם, עכשיו של פסוקים, שהראיה מתארת את הדוד. אבל מעבר לעניין של תשומת הלב לפרטים, יש גם לפעמים דברים שהם גדולים מדי, שאי אפשר לתאר אותם כשהם קרובים. זה לא רק שלא שמים לב, זה פשוט בלתי אפשרי. אדם מסתכל, פרוג'קטור עומד לו מול העיניים, שואלים אותו, מה אתה רואה? הוא לא רואה כלום. הפרוג'קטור כל כך מסנבר אותו, שהוא לא יכול לתאר איזה צבע הפרוג'קטור, מה הגודל שלו, מה הגובה שלו, הוא לא רואה, הוא כל כך מסונבר. כשהפרוג'קטור קצת נכבה, או כשהוא מתרחק, אז הוא יכול לתאר. כשריבונו של עולם קצת מחשיך, קצת מסתיר את פניו, אז אנחנו מסוגלים באמת לתאר מה אנחנו רואים בריבונו של עולם. והדבר הזה, לתאר את ריבונו של עולם, הרי זה כמעט כפירה להגיד דבר כזה. כי כל דבר שאנחנו מתארים, אז אנחנו נותנים לו הגדרות והגבלות. והרי הדבר הבסיסי ביותר ריבונו של עולם הוא אין סוף. הוא מקור הכל וכולל הכל. אי אפשר להגדיר אותו בהגדרות כשהוא הבסיס לכל ההגדרות. הוא המקור לכל ההגדרות. וזה הפסוק הראשון שהראיה אומרת כשהיא באה לתאר את הדוד. אומרת הראיה, דודי צח ואדום, לבן ואדום, דגול מרבבה. מה אומרת פה הראיה? אנחנו ננסה להסביר את זה דרך השיר המפורסם שנקרא שיר הכבוד, ענים זמירות, שזכה לעדנה מחודשת לאחרונה, ועוד הביצוע הנפלא של המילים הראשונות. עכשיו אנחנו אומרים בשיר הכבוד, בענים זמירות, ביד נביאיך בסוד עבדיך, דימית הדר כבוד עודיך, דימו אותך ולא כפי ישך, וישבוך לפי מעשיך. זאת אומרת, אין לנו באמת אפשרות לדמות אותך, ולא כפי ישך, דימוך ולא כפי ישך, רק לפי מעשיך. כשאנחנו מדברים על ריבונו של עולם, אנחנו לעולם, לעולם, לעולם לא נדבר עליו עצמו. כי עליו עצמו, כמו שהסברנו, אין לנו יכולת לדבר.
הוא נעלה מכל הסברים, הוא נעלה מכל הגדרות, הוא נעלה מכל תיאורים שננסה לתאר אותו. וישבוך לפי מעשיך. אנחנו יכולים לדבר על איך ריבונו של עולם מתגלה. ואיך ריבונו של עולם מתגלה אלינו. המשילוך ברוב דמיונות, הנך אחד בכל דמיונות. זאת אומרת, שנכון, ריבונו של עולם, אנחנו מתארים אותו בהרבה צורות, כי הוא מתגלה אלינו בהרבה אופנים. אבל הנך אחד, בסופו של דבר, מדובר על אותו אחד שמתגלה בהמון התגלויות. ניתן איזה דוגמה, כדי טיפה שנוכל לפשט את הדברים. יש לנו שמש. שמש ענקית, מאירה את כל כדור הארץ. אז אם אדם ישים על החלון שלו צלופן אדום, אז הוא ייכנס לחדר, כשהשמש תזרח ותאיר על החלון, החדר שלו יהיה בצבע אדום. חברו, ישים צלופן כחול, יהיה לו כחול וכו' וכו'. אז נשאל, מה האור של השמש? תשובה, השמש כוללת את כל הצבעים ואת כל האורות. אלא בכל מקום ומקום, היא מתגלה באופן אחר. אז השמש היא באמת יכולה גם להאיר וגם לחמם, וגם יכולה בשלל צבעים וגם בשלל צורות, כי כל מקום שהיא מאירה אותו, היא מאירה אותו בצורה אחרת, על פי החרכים שדרכם היא נכנסת. אז לדבר על השמש עצמה, אנחנו לא יכולים, אנחנו מסתכלים בשמש והעין שלנו נכוות. אבל לדבר על הגילויים של השמש, על הדרכים שבהם השמש מתגלה, אפשר לדבר. השמש מתגלה אלינו בשלל צבעים ובשלל צורות, תלוי איפה היא נכנסת. תלוי מה הכלי שמקבל אותה. תלוי דרך איזה אמצעי אתה מנסה לאחוז. כך להבדיל אלף אלפי הבדלות, גם ריבונו של עולם. על עצמו אנחנו לא יכולים להסתכל. העין שלנו נכוות על אחת כמה וכמה, אשר השמש היא רק אחד ממשרתיו. אבל אנחנו יכולים להבין אותו ולתפוס אותו ולהתייחס אליו ולדבר על הצורה שבה הוא מתגלה בעולמי. וזה מה שממשיכה אני זמירות ואנחנו אומרים, ויחזו בך זקנה ובחרות. האם ריבונו של עולם הוא זקן, מתגלה כאדם זקן, או הוא כצעיר? תשובה, הוא מעל זה וזה. אבל אנחנו רואים אותו כזקן וכבחור. ויחזו בך זקנה ובחרות, ושאר ראשך בזקנה ושחרות. זקנה ביום דין, ובחרות ביום קרב, וכו' וכו' וכו'. עיין שם, אני עם זמירות, ותראו את המשך הדברים. אז זאת אומרת שריבונו של עולם מתגלה גם כזקן, כביישוב הדעת, כשופט, וגם כשחרות, כצעיר, שיוצא לקרב. זאת אומרת, יש גילויים כאלה, ויש גילויים כאלה. תלוי בהקשר, בזמן ובמקום. וזה בעצם הפסוק הראשון. אומרת הראיה, עוד לפני שאני מספרת לכם מי זה דודי, תדעו לכם שדודי צח ואדום. יש בו את כל ההפכים. יש בו את הזקנה, את הלובן, ויש גם את האדום. לבוש בגדים מבוצרה, מי זה אדום לבושך? ריבונו של עולם הוא מצד אחד לבן, מצד שני אדום, נלחם. שני הדברים קיימים בו. ואין סתירה, ריבונו של עולם מכיל את כל ההפכים, כיוון שהוא המקור של הכל. דודי צח ואדום, דגול מרבבה. רבבות כוחות יש בו, רבבות הפכים, רבבות התגלויות. אבל הוא דגל שמאחד את הכל. הוא המקור שממנו מתפרטים ומסתעפים כל סוגי הגילויים. ריבונו של עולם מתגלה אלינו באושר רב של דרכים. אז זה קודם כל אומרת הראיה, לפני שאני בכלל מתחילה לדבר על דודי, תבינו שאני לא הולך לתאר אותו. כי דודי אי אפשר, הוא אין סוף. אני אדבר כרגע על איך הוא מתגלה אליי, הקשר שאני מכירה אותו. החיבור המיוחד שיש לי איתו, כי הוא עצמו
דגול מרבבה. רבבות רבבות, ואין לי יכולת לטהרם. משיכה הראיה ואומרת, ראשו כתם פז, קבוצותיו טלטלים, שחורות כעורב. בעצם כאן, שואלת הראיה, או עונה הראיה לשאלה גדולה. ריבונו של עולם, דיברת, הסברת, אין סוף. המון התגלויות. מה ההתגלות המרכזית של ריבונו של עולם בעולם? אולי ההתגלות המשמעותית ביותר, המפורטת ביותר, כבר דיברנו על זה אולי קצת בשיעורים קודמים, בדרך התורה הקדושה. בתורה הקדושה, ריבונו של עולם לא רק מתגלה בצורה אילמת, כמו בטבע, כמו בהיסטוריה, אלא פה הוא מתגלה בצורה מאוד מפורטת. הוא אומר, הוא מדריך, הוא מנחה, הוא שם תשתית מוסרית, הוא מגלה את רצונו בתורה. באמת זה פלא. איך ייתכן שריבונו של עולם, האין סוף, מתגלה בתורה? ספר התורה, בסופו של דבר, הוא די מוגבל. כמה מילים יש שם? כמה משפטים? 5 ספרים. איך אין סוף מתגלה בספר מוגבל? אמנם הוא קצת ארוך, זה נכון, הוא לא חוברת, זה ספר מפורט יחסית, אבל בסופו של דבר גם הוא מוגבל. קוראים אותו מההתחלה ועד הסוף, אפשר להחזיק אותו ביד, אפשר לספור את המילים שלו. איך את אומרת, את הראיה, אתם עם ישראל, שריבונו של עולם, אין סוף, שככה כל כך הסברת לי אותו מצוין, בפסוק הקודם, הבנתי. את אומרת שהוא מתגלה לך בתורה? את אומרת שהחיבור שיש לך איתו הוא דרך התורה, הרי התורה ספר מוגבל. באמת חז"ל, ענו לכאורה לשאלה הזאת באומרם, שהתורה ניתנה אש שחורה על גבי אש לבנה. כשאנחנו קוראים את ספר התורה, אנחנו מתרכזים בעיקר באש השחורה. זה מה שאנחנו מצליחים לתפוס. אנחנו מצליחים לתפוס את הדיו השחור, שכתוב שם מילים, אנחנו קוראים אותם. מה יש עוד בספר התורה? יש אש לבנה. מה יש יותר? לבן או שחור בספר התורה? לבן, ברור. הלבן הוא לא רק רווחים כדי לאפשר לראות את האש, את האש השחורה. אומרים חז"ל, זה אש שחורה על גבי אש לבנה. הרב קוק מסביר, השחורה על גבי אש לבנה, שהאש הלבנה זה האורות הגדולים, הרעיונות הגדולים, האידיאלים הגדולים, החוכמה הגדולה, שהיא מעבר לאותיות השחורות. ריבונו של עולם, יש כל כך הרבה צדק ויושר ומוסר וערכים ואמת אינסופית וגדולה ודרגה לגבי דרגה, שכל הזמן אנחנו מנסים להתרומם. כל זה הוא ניסה, הוא הכניס, צמצם במה קורה עם שור נוגח אדם. זה הכל? זה כל מה שיש לומר? מה קורה עם שור נוגח אדם? אין עוד מעבר? מה קורה אם אדם נופל לבור? אין עוד מעבר? יש הרבה יותר מעבר. המעבר הזה הולך ומתגלה לאט לאט במהלך הדורות. זה האש הלבנה, האינסופית, הלא מוגבלת, שהיא הרקע והתשתית לאש השחורה המצומצמת שמתגלה אלינו בתרי"ג מצוות התורה וכל פרטיהם. אבל הכל האש השחורה הזאת יש בבסיסה אש לבנה אדירה וענקית. כמו שאמרו חז"ל, שהתורה שלנו היא הבל בפני תורתו של משיח. ועוד העולם ילך ויחשוף עוד ועוד את עמקי סודותיה. יש משהו שהוא מחבר בין האש השחורה לבין האש הלבנה. מה מחבר בין האש השחורה לבין האש הלבנה? התגים של האותיות. יש לאותיות תגים. מה הם משמשים? הם משמשים לרמז לנו על החיבור הזה, על המעבר. יש את האות ויש מעליה תגים. יש מעליה עוד משהו קטן, שהוא מרמז לנו, מלמד אותנו, שימו לב, יש הרבה מעבר לאות, יש את האש הלבנה.
ורבי עקיבא, אומרת הגמרא במסכת מנחות, היה דורש על תגי אותיות תילי תילים של הלכות. רבי עקיבא אמר, האותיות הן מצומצמות, יש מעבר להן תילי תילים של הלכות ורעיונות ואידיאלים גדולים שאפשר להוציא מהאותיות. זה מה שאומרת פה הראיה. ראשו כתם פז. כתם פז זה יהלום. הכל מתחיל ביהלום. יהלום, אתה יכול להסתכל עליו מכל כיוון, אתה רואה זווית אחרת, אתה רואה אור אחר. זה אין סוף אורות. אתה מסתכל מפה, פתאום אתה רואה ככה. יש לו המון זוויות, וכל מקום שהשמש מכה עליו מכיוון אחר, פתאום אתה רואה משהו אחר. ראשו כתם פז. קבוצותיו טלטלים, והחדל דרשו טלטלים, אל תקראי טלטלים, אלא טילי טילים. יש קבונצים, שוונצים, כן, תגים, שהם טלטלים, הם טילי טילים. עד שזה יורד לעולמנו, ליכולת השגה שלנו, שחורות כעורב, שחור בוהק, זה האותיות של ספר התורה. אומרת הראיה, דודי, צח ואדום דגול מרבבה, אין סוף, כולל הכל. ולהקטם פז הזה, היעלום הזה שכולל הכל, ויש פה המוני המוני כיוונים, קבוצותיו טלטלים, יורד, יש איזה תגים כאלה, שבהם אני דורש את טילי טילים, עד שחורות כעורים, עד האותיות. טוב, ראיתי, פרשתי פה להביא את הפסקה בעניה, אבל נעזוב, יש מי שיוצא לראות פסקה בעניה בשבת דף פייטט, אבל נעזוב את זה כרגע. יוצא דבר נפלא, שאומרת הראיה, תדעו לכם, אמנם התורה נראית בסופו של דבר מוגבלת, אמרנו, יש לה כך וכך אותיות, כך וכך פרטים, אבל בכל פרט, אני רואה את המקור שלה, את הראשו כתם פז, האין סוף, התגלה, התגלה, הצטמצם, הצטמצם, עד הפרטי פרטיה של תורתנו הקדושה, שהם מתוקים מדבש, ואני, כל פרט שבתורה הוא יקר בעיניי, כיוון שאני יודעת מה המקור שלו. וברשותכם, נביא פסקה, באורות התורה של הרב קוק. אני אעשה פה עכשיו שיתוף מסך, שתוכלו לראות את זה ביחד איתי. אומר הרב קוק דבר כזה. בחוכמות, אתם רואים אורות התורה ג' ח'? מי שרואה שיעשה לייק, שאני יודע שרואים. מנחם, רואים? רואים טוב? יופי. אומר הרב קוק על הנקודה הזאת, פרק ג' מאורות התורה. יפה. תודה למשפחת שמעוני. בחוכמות וידיעות העולם, במציאות המוחש הננו רואים שנכון לומר, אם מה גדלו מעשיך השם, גם כן ברוב השתוממות מה קטנו מעשיך השם. אנחנו מכירים את הפסוק, מה גדלו מעשיך השם. אדם יוצא לרחוב ורואה את השמיים. ואת אדירי השחק, ואומר, וואו, מה גדלו מעשיך השם? אדם נכנס למעבדה, פותח מיקרוסקופ, רואה תאים של איזה אנזים, של איזה חתיכת אור, רואה איך הדברים מסודרים בסדר נפלא. מיד הוא אומר, מה קטנו מעשיך השם? ממשיך הרב ואומר, כלומר, כשם שהננו מתמלאים פלא על גודל המאורות, על המרחבים הגדולים המלאים כוכבי שחק נפלאים, והכוחות הטבעיים האדירים, כן, באותה מידה, אנו מתפלאים בהסתכלותנו לעומק היצירה בקטנותה, בפרטי האיברים של בעלי החיים, וכולי וכולי. אומר הרב, וכן הוא גם בהתורה. כללות ההשגות העליונות שבה, יש שאדם מתרומם לעסוק בכללי התורה, בעניינים גבוהים של אמונה,
של הבנת מה הרעיונות הגדולים של התורה, מה רוצה התורה מאיתנו, מה המוסר האדיר שהתורה מנחה אותנו. אני מדלג, הם מראים לאדם עולם מלא של גדולה, של מושגים כוללים שהם ככוכבי שחק. אבל, אומר, דווקא מצד ההתרוממות הזאת, צריך האדם לדון, שכשם שימצא רכוש גדול בכללים הגדולים, כן ימצא גם כן תילי תילים של המון חדשות ונצורות על כל קוץ וקוץ. זאת אומרת, בעולם הטבעי אנחנו מכירים את אדירי השחק, את הכוכבים הנפלאים, את כוחות הטבע האדירים, וזה מביא אותנו גם להתבוננות בפרטי הפרטים, וגם לחפש איך בכל פרט ופרט רואים שמה חוכמה אדירה. ואנחנו מבינים שזה משלים זה את זה. כשם שיש חוכמה אדירה בדברים הגדולים בטבע, ככה גם הפרטים הקטנים. אומר הרב עודים בתורתנו הקדושה, כשם שאנחנו לומדים מוסר, ולומדים את הכללים של התורה, ואת העקרונות של התורה, ואת האידיאלים של התורה, אנחנו מתמלאים מזה, כך עלינו גם לדון, ולהבין שגם בכל פרט ופרט, בכל ענף וענף, בכל תילי תילים וקוץ וקוץ, כן, ופה הרב מרמז לפסוק, קבוצותיו, קוץ וקוץ, תל תלים, תילי תילים, גם שם מצוי העושר האדיר הזה. בשאלה אם אני מכין את הקוס תה בכלי ראשון, או כלי שני, או כלי שלישי בשבת, שאתה אומר לעצמו, מה יש בזה? אז לא תמיד אנחנו יודעים לענות את התשובה הברורה לכל שאלה ושאלה ולכל פרט ופרט, ואנחנו עובדים על זה, לנסות להעמיק, כשם שבמעבדה מיטב השכל האנושי עובד להעמיק בכל פרט ופרט, וזו עבודה נפלאה, ככה עלינו להעמיק בכל פרט ופרט בתורתנו הקדושה. אבל גם אם אנחנו עוד לא הצלחנו למצוא, אנחנו אומרים, מה קטנו מעשיך השם? על כל קבוצותיו טלטלים, על כל קוץ וקוץ תילי תילים. אומר הרב, ואז, אני ממשיך לקרוא, ואז אפילו כשיהיה הרבה נוטה לגדלות הדעת, במרחבי הכללים, אדם אומר, אני רוצה ללמוד דברים גדולים, ינעם לו לעסוק בתורה לשמה בדיוקי פרטי הפרטים. זאת אומרת, זה פרק שלם שעוסק שם הרב בחשיבות הזאת של הפרטים. אומרת הראיה, משוקת אמפז, קבוצותיו טלטלים, שחורות כאורים. ושם, בספר התורה הזה, שם אני מוצאת את הדוד. שאלתם אותי, מה דודך מדוד? עניתי לכם, הוא אין סוף, אני לא יכול לתאר לכם הכל. גם אני לא יודעת הכל. אבל אני יכולה להגיד לכם איפה אני מוצאת אותו. ואני מוצאת אותו בתורה הקדושה. שם הוא התגלה אליי, שם הוא מדבר איתי, שם אני מנהלת איתו דו שיח שלם, ששם גם בפרטי הפרטים אני רואה או מנסה לראות או משתדלת או מחפשת ויודעת שיש גם שם בפרטי הפרטים את האור הגדול שלו. אנחנו נמשיך הלאה לפסוק הבא. עיניו כיונים על אפיקי מים, רוחצות בחלב, יושבות על מילט. שמביא כמה פירושים, נלך באחד הפירושים שהוא אומר, עיניו כיונים אלא תלמידי החכמים. שהתלמידי חכמים הם כביכול העיניים של ריבונו של עולם. מה הכוונה? יש פסוק נפלא. עין בעין יראו בשוב השם ציון. הרב צבי יהודה מובא בשמו שהיה חוזר על זה הרבה. מה זה עין בעין יראו? אנחנו צריכים לכוון את העין שלנו האנושית מול העין האלוקית. לראות איך ריבונו של עולם רואה את הדברים. לפעמים היו שואלים אותי, הייתי אומר, בוא נעשה אחרת. אבל טוב שלא שאלו אותי. ריבונו של עולם מנהל את המציאות, והוא מסתכל על הדברים אחרת. השאלה אם אנחנו מצליחים לכוון את העין שלנו, לראות איך ריבונו של עולם רואה את הדברים. איך ריבונו של עולם מתבונן על הדבר הזה? מעניין מאוד! איזה קרובת משפחה, אהובה מאוד, ששייכת לציבור המכונה חרדי, דיברה איתנו סוף שבוע שעבר,
והיא אמרה, היא חיה בתחושה שהקורונה זה ממש חבלי משיח. מצוין. אבל היא אומרת, יש לי קושייה אחת. איך ייתכן שהגאולה תבוא על ידי בנימין נתניהו? זה הקושייה שיש, אישה גדולה. היא אשת תלמיד חכם ואישה מדהימה. שלה, מדהימה, לא ניתן עוד פרטים. אישה באמת גדולה. אז היא אומרת, אבל איך ייתכן שריבונו של עולם הביא את הגאולה על ידי בנימין נתניהו? אמרתי לאשתי, זו שאלה מצוינת. את השאלה הזאת אני לא שואל מהיום. את השאלה הזאת אנחנו שואלים עוד מהרצל, ומבן גוריון, ומבגין, וכולי וכולי. איך ייתכן שריבונו של עולם הביא גאולה על ידי אנשים כאלה? אבל המדבר שאומרה, הרב צבי יהודה חוזר שוב ושוב. כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. תכוון את העין שלך מול העין האלוקית. לא מה אתה חושב, אם היו שואלים אותך, איך צריך הדבר להתנהל. תנסה להבין מה ריבונו של עולם רואה, ולכוון את העין שלך מול העין שלו. וזה מה שאומר פה, אומרת פה הראיה. עיניו כיונים על אפיק מים. אומר רש"י, אלה תלמידי החכמים. הם, העין שלהם היא כבר כמו העין של ריבונו של עולם. הם כמו העין של הדוד עצמו. תלמידי חכמים שכבר התורה זורמת להם בעורקים. התורה כבר חלק מהם. והם מצליחים לראות איך ריבונו של עולם מתבונן במציאות. ואז הם כיונים על אפיק מים, רוחצות בחלב. הם לוקחים את התורה והם עוסקים בה ומלבנים ומחברים ומיישרים ומתקנים את כל דרכינו על פי התורה הקדושה. תמיד זו שאלה, איך תורה שבעל פה מתקיימת בעולם? הרי זה פלא עצום, זה פלא עצום. כמה חכמי ישראל עמלים בתורה ומחדשים בתורה, ולפעמים נראים גם דברים שהם לא אולי פשטי הפסוקים ופשטי הדברים. אבל תלמידי חכמים שהם, ונשאלת באמת השאלה, אז אולי כל אחד יכול. לא, לא. אותם תלמידי חכמים, שהתורה כבר זורמת בעורקיהם, שהם כבר עיניו, הם העיניים שלהם, זה כבר העין של ריבונו של עולם. אז הם רוחצות בחלב, הם רוחצים בדברי התורה. מלבנים את דברי התורה, יושבות על מילת. שוט על מילת, זה אומר שהעין לא בולטת מדי החוצה, ולא שוקעת מדי פנימה, יושבת בדיוק על מילת, ממלאת את החור של העין. ככה תלמידי החכמים מיישבים את דברי התורה, מיישרים אותם. לחייו, הפסוק הבא, לחייו כערוגות הבוסם, מגדלות מרקחים, צפתותיו שושנים נוטפות מור עובר. לחזל, בגמרא בשבת, בדף פ"ח, דורשים דרשה, מאוד מאוד מעניינת, אומרים שכל דיבר ודיבר שיצא מפיו של ריבונו של עולם, התמלא כל העולם כולו בסמים. אבל, אז העולם מלא בסמים, על דיבר ראשון, אבל צריך גם דיבר שני. אז לכן שפתותיו שש שונים נוטפות מור עובר. אז יש, ריבונו של עולם מביא רוח, שהעבירה את הריח של הבוסם הראשון, כדי שאפשר יהיה להביא את הבוסם השני. וככה, כל דיבור ודיבור, דרשה מאוד מרתקת. מה משמעות הדברים? הסביר הרב קוק שם בעין היה, שיש פה מתח מסוים בלימוד התורה. מצד אחד, על כל דיבור ודיבור של ריבונו של עולם, אפשר להתענג, זה ממלא את כל העולם בסמים. אדם יכול לשבת על הלכה אחת המון המון זמן, מספרים הגדולי ישראל, על המהר"ל דיסקין ועוד, שהיה לומד חצי שנה, עמוד אחד, דף אחד בגמרא. זה מתוק, וזה אין סוף, וזה מעשיר, וזה מתפרץ. אתם יודעים שאנחנו בכולל דיינות לומדים חושן משפט. לומדים חושן משפט במשך מכריכה לכריכה, לא משנה בדיוק איך, במשך 5 שנים. תמיד יש יהודים שאומרים לי, מה, חושן משפט ב5 שנים? זה לפחות 30 שנה. אמרתי לו, אני תמיד עונה אותה תשובה, אני כבר משעמם את עצמי, אבל מה לעשות, זה האמת. אני אומר, צודק. אבל קריאת שמע, שמע ישראל, כמה זמן אמרת היום?
חצי דקה, דקה! אתה יודע מה זה שמה ישראל? אתה יכול לשבת על זה שנים על הפסוק הזה. וזה אמת כך, וזה מה שאומר הגמרת הגמרה, על כל דיבר ודיבר שיצא מפיו של הקדוש ברוך הוא, היה העולם מלא בסמים. אבל מול העניין הזה של להתענג על דבר השם, ולהעמיק בכל פרט ופרט עד אין סוף מרוב אהבה בתענוגים, יש צורך גם לתקן את העולם. יש צורך גם שהתורה תאפשר לנו להתמודד עם כל דבר שקורה בעולם, עם המוני העושר של העולם המעשי. לכן אומר ריבונו של עולם, עם כל הזה, כל המתיקות, עם כל הרוגות הבוסם, צריך מור עובר, צריך להעביר את הבוסם להתקדם. וחזל דרשו על מור עובר, הבאנו את זה בעבר, בשיעורים הקודמים, על העמל תורה, על המרירות לפני שיש בתורה, כן. התורה היא לא רק כדי שאנחנו נוכל להתענג על השם יתברך. ודאי שזה חשוב, אבל יש לנו גם תפקיד בעולם, תפקידנו לתקן את העולם, תפקידנו להוריד תורה לעולם, כדי שהתורה תנחה אותנו בכל חלקי המציאות. ולצורך זה, יש צורך להעביר ולאפשר לתורה להמשיך, לאפשר לתורה, לאפשר לנו לעסוק בכל רבדי התורה. אנחנו צריכים לנסות לשאוף, לכלול את כל התורה כולה. צריכים לנסות לשאוף, לברר ולהעמיק ולדעת את כל התורה, כמה שידנו משגת, ולא רק בנקודה אחת. עד כמה שהיא מתוקה וממלאת בוסם. אנחנו חייבים להתקדם, כי הזום אומר שיש לנו 5 דקות. שוקב עמודי 6, מיוסדים על עד נפז. סליחה, דילגתי פסוק. ידיו ממולאים, ידיו גלילי זהב, זה אומרים חז"ל, זה לוחות הברית, שהם שני ידיו מלאים זהב, מאב אשת שן מולפת ספירים, זה הספר ויקרא, שחז"ל ראו בו את מרכז התורה, החלק הקשה שבתורה, והוא מולפת ספירים, מלא שם בהמון דרשות וגזרות שוות וכולי וכולי. שוקב עמודי 6 מיוסדים על עד נפז, זה אומר רש"י, כמו אותו עמוד, שיש לו איתור מלמעלה ובסיס מלמטה, ככה התורה היא כולה מחוברת, זאת אומרת, אדם לומד איזה נושא, הוא צריך לקשר את זה לנושא הקודם, מה שחז"ל אומרים שדורשים סמוכים, זאת אומרת, התורה היא פרה ורבה, יש לנו דרכים לדרוש את התורה, יש לנו דרכים להעמיק בה, וזה לא רק הפסוק הנקודתי, אלא כל הזמן אנחנו דורשים את התורה עוד ועוד, אבל עם כל העמל הזה מסיים את הרב ואומרת, חיקו ממתקים, וכולו מחמדים, זה דודי וזה ריב, לא ירושלים. עם כל העמל, עם כל זה שהתורה כל הזמן פרה ורבה, ואנחנו כל הזמן צריכים להיות שקועים בה, כדי להעמיק בה ולהמשיך להבין את עמקי סודותיה, חיקו ממתקים וכולו מחמדים. הכל זה מתיקות עצומה, ואי אפשר שלא להביא פה את ההקדמה של איגלית על המפורסמת, שהוא אומר שיש טעות מפורסמת שאנשים חושבים, שמתיקות בלימוד התורה זה תורה שלא לשמה, הוא אומר, זה טעות, זה לא נכון. המתיקות בתורה, ואני קורא את לשונו, עיקר מצוות לימוד תורה, להיות סס ושמח ומתענג בלימודו, ואז דברי תורה נבלעים בדמו, והוא נעשה דבוק בתורה. עיקר מצוות לימוד תורה, להיות סס ושמח ומתענג, אומרת הראיה, עם כל זה שיש לי פה מסע כבד, החיבור שלי, ריבונו של עולם דרך התורה, זה לא רק תענוגים לכאורה, זה הרבה השקעה, אבל זה מתוק, כולו חיקו ממתקים וכולו מחמדים, זה דודי וזה ראי בנות ירושלים. ואנחנו אומרים כל בוקר בברכת התורה, וערב נא השם אלוקינו דבאת אותך בפינו. התורה צריכה להיות מתוקה, את צריכה להיות מתוקה בפינו. חשבתי קצת להתחיל גם את פרק ו', אבל זמננו הסתיים, אז נגיד שלום, ומועדים לשמחה, אם יש למישהו פה איזו שאלה בצ'אט, אני לא רואה שנשאלה איזו שאלה, רבותיי, למה אתם לא שואלים? טוב, לא רוצים, אז בסדר, אין בעיה. אז אנחנו ניפגש בעזרת השם וישועתו מחר בשעה 10:15, באותו זמן, באותו מקום, ונלמד פרק ו', אנחנו צריכים לרצות לפחות לסיים את הספר עד סוף חול המועד, בעזרת השם ובישועתו. תודה רבה שהקשבתם. שלום שלום.
או, אז שואלים פה, סוף סוף מישהו שואל שאלה. אז שואלים פה, איפה יש את הקודמים? אז יש יהודי יקר, שכאן המקום להזכיר אותו, אברהם יוספסון, שהוא מעלה את כל השיעורים לאתר שנקרא יוטיוב, מי ששמע עליו. אז יש שם ערוץ של הישיבה, אתר ביוטיוב. יש שם 11 שיעורים, ההקדמה לליל הסדר, ההכנה לליל הסדר, ואת כל שיעורי שיר השירים, אפשר למצוא את הכל שם. שלום, שלום, מועדים לשמחה.